ערב טוב מוריי ורבותיי, כולכם אהובים, כולכם ברורים, כולכם יקרים. כולם אהובים, כולם ברורים, ככה אנחנו אומרים בתפילה. וכולם עושים בהמה וביראה רצון קונם, זה מה שאתם, זה מה שאתם. נתחיל עם הפרק תהילים, לזכות עם ישראל, לזכות החיילים. שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע בקולי תהיינה אוזניך קשובות. כל תחנוני ממונות תשמור יד, אדוני יעמוד. כי עמך סליחה למען תבריא. קיוויתי אדוני כבתה נפשי ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני כי מאדוני החסד, והרבה מופדות, והוא את ישראל מכל עוונותיו, אחינו, כל בית ישראל, וכל החיילים, וכל הפצועים מהמלחמה, וכל החולים, וכל החטופים שישובו לשלום במהרה. הקדוש הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין באביב, בין בים ובין ביבשה. המקום ירחם עליהם, ויוציאם מצרה לרווחה, ומאפלה לאורה, ומשעבוד לגאולה. עשתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. אמן. פרשת שמות, חומש חדש, ועוד פעם נגיד. לחזור על זה ולחזור על זה. שמה? שהתורה היא לא ספר סיפורים. התורה היא תורת אמת. היא ספר לימודים, מלשון הוראה. תורה מלשון הוראה. היא מורה לנו את הדרך לחיים. נכון. היא מורה לנו את הדרך לחיים, מוריי ורבותיי. ולכן, כמה פרשת שמות, אני קורא לזה פרשיות האמונה. פרשיות האמונה, ספר שמות. עם ישראל יורד למצרים, משועבד שמה, בתוך ממתת שערי טומאה, רחמנא ליצלן. אבל לא שינו שמם, לשונם ומלבושם, ראשי תיבות שלם. כי יהודי נשאר יהודי בכל מקום, אבל עדיין היה מצב רוחני ירוד. מצב רוחני ירוד. ואנחנו נראה את זה בהמשך בפסוקים. את מאמר אחד מגדולי הדורות בדור הקודם. שהיה אומר יפה, משפט יפה. ואנחנו נראה את זה גם בתוך הפסוקים. אם היהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. הבנתם את המשפט הזה? אם היהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. מה הכוונה? מה שייך הבדלה אצל גוי? לא. אם היהודי פוגע בקדושה, דהיינו מתקרב למעשים, מתקרב לגויים, רוצה להיות חבר שלהם, ללמוד מהם, אני כמוך, הגוי יראה לו בדיוק שהוא ירצה את ההבדלה בין הגוי ליהודי, הגוי יראה לו, בגלל שהגוי, כמה שהוא מתקרב אליו, הגוי שונא אותו וממשיך לשנוא אותו. כמה שהוא יתקרב, היהודי, עם ישראל היו בתוך מצרים במצב מאוד מאוד ירוד, יאללה אנחנו איתם בסדר, חברים, כן? מה קרה? הגוי עשה הבדלה, זה לא עזר. האנטישמיות המשיכה. הוא גורם את ההבדלה שהיהודי מבין כבר שלא קשור, אתה לא קשור לגוי. דרך הגוי שעושה לו צרות, על אף שהוא בא אליו בצורה יפה והוא רוצה להיות חבר שלו והכל. וזה הפירוש, אם היהודי לא עושה קידוש, הגוי עושה הבדלה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. שימו לב מי? כולם חוץ מי? יוסף לא כתוב, יוסף כתוב אחרי, לא ביחד איתם. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, בנימין, דן, נפתלי, גד ואשר, נעצר. איפה יוסף? פסוק הבא, ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. כאן. אז גם הוא לא ביחד איתם, הוא כתוב אחרי שכתוב שיש ליעקב 70 נפש, וכבר זה כואב גם לרש"י,
כי מי בתוך ה-70 נפש? גם יוסף. גם יוסף בתוך ה-70 נפש. אבל אני רוצה קצת יותר להיכנס עמוק. למה יוסף לא כתוב? אפילו אז היו כותבים ככה, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, בנימין, דן ונפתלי, גד ואשר, ויוסף היה במצרים, ואז ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש. למה הם צריכים לכתוב אותו בחוץ? כאילו בנפרד כל כך, אחרי כמה יש נפשות. אז על מה שהיה קשה לרש"י, והלא הוא בניו היו בכלל 70 נפש, ומה בא ללמדנו? כי לא אנו יודעים שהוא היה במצרים, אלא להודיעך צדקתו של יוסף. הוא יוסף הרואה את צאן אביו, הוא יוסף שהיה במצרים ונעשה מלך ועומד בצדקו. זאת אומרת, רוצים להראות פה את צדקותו של יוסף. שעל אף שהיה במצרים נשאר צדיק. אבל עדיין, למה זה לא כתוב אחרי האחים? למה הוא לא כתוב מיד אחרי האחים? ויוסף היה במצרים. אלא לפני זה כתוב, ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש. גם כן, שימו לב, פעמיים נפש. ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70. אפשר, מובן. או ויהי כל יוצא ירך יעקב 70 נפש. למה נפש פעמיים? הבנת את השאלה שלי? גם למה נפש פעמיים וגם למה הפרידו את יוסף. לא רק למה כתוב שהוא היה במצרים. זה רש"י ענה. מה זה ויוסף היה במצרים? זה רש"י עונה. אולי הוא היה שקול נגד כל ה-70 נפש. יפה, בסדר, אבל אפשר עדיין לכתוב אותו מיד אחרי האחים. אם הוא קירה ביחד, לא. נפש לפני, נפש אחרי. נפש לפני שיודע. אז אני אומר ככה, נראה לי, וכל כך רואים מפה גם דבר גדול. ויהי כל יוסף, להודיע צדקותו של יוסף ראינו, לכן כתוב יוסף היה במצרים, נשאר יוסף. זה ממלא את הנפש של יעקב. זה ממלא את הנפש של יעקב. ולכן, ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70. כן? אבל 70 נפש. הוא היה ממולא, הנפש שלו חזרה. אחרי שהוא יודע, ויוסף היה במצרים. ונשאר בצדקותו, הנפש שלו חזרה. אז כתוב פה גם כמה היה לו צאצאים, 70 נפש. אבל כתוב פה גם שהנפש שלו חזרה. שידע שהבן שלו נשאר צדיק בתוך מצרים. שהנפש שלו חזרה. אבל עדיין קשה לנו. למה לא כתוב ויוסף היה במצרים? עוד לפני. זה מסביר לנו למה כתוב פעמיים נפש. אבל למה לא כתוב ככה את כל האחים, ובסוף ויוסף היה במצרים, ואחרי זה כמה שזה המספר זה 70. ולכן חשבתי להגיד שלומדים פה דבר ענק, גדול ביותר. והתורה רוצה להדגיש ויוסף היה במצרים בנפרד. למה? להראות לנו שאין סתם בעולם. הכל השגחה פרטית. אין סתם. יוסף היה צריך להיות במצרים, כי שם היה הייעוד, כי צריכים אחרי זה לרדת להשתעבד, וכי צריכים שהאחים יתקיים החלומות, וכי צריכים שיעקב לא היה מה לאכול, בארץ ישראל ירדו שם לאכול, ומי השליט? יוסף, והוא ידאג לאחים לאבא ולאחים. הכל השגחה פרטית, וזה מה שאתה רוצה, שאין סתם בעולם. זה מה שרוצים ללמד אותנו. ולכן צריך לכתוב בנפרד, תדעו לכם, יוסף היה במצרים, כי יש את העניין של האחים, אבל יש את העניין גם של השגחה פרטית, שנהייתה על ידי יוסף. מה מילה, וזה מילה, לא רק, זה מילה את יעקב מבחינה רוחנית, שחזרה לו הנפש. כתוב, ותחי רוח יעקב אביהם. חזרה לו הנפש, הנפש הרוחנית חזרה לו. למה הבן שלי נשאר בתוך מצרים וזוכר את העגלות. חזרה לו הנפש. אז כתוב פה שתי דברים. כתוב פה שחזרה לו הנפש. וכתוב פה עוד דבר. שהתורה מלמדת אותנו שאין סתם דברים, אין סתם. חושבים למה בן אדם מגיע לשם. יש מושג בגמרא. רגלוי דבר איניש אינון ארווין לאון. הרגליים של הבן אדם הם הערבים שלו. מה זה נקרא? לאיפה שהוא צריך להגיע, הוא יגיע, הם ייקחו אותו. גם אם הוא לא רוצה. נכון, כן. יש סיפור עם החפץ חיים. שהחפץ חיים פעם הלך לבית כנסת, בבוקר לתפילה. עצר אותו שוטר,
והוא כיהודי מאמין, החפץ חיים, יהודי ענק באמונה, שואל אותו השוטר, לאיפה אתה הולך? אבל הוא לא יודע. לא יודע. אני חושב שאני הולך לבית כנסת, רק הקדוש ברוך הוא יודע אם אני יגיע לשם או לא. השוטר אומר לו, זו תשובה מאוד לא מספקת. נראה לי שאתה מרגל. עצר אותו, הביא אותו לבית מעצר. אז הוא אומר לשוטר, אתה רואה שאני לא יודע? אני חשבתי שאני הולך לבית כנסת. לאיפה הגעתי? תחנת משטרה. חלמתי על זה בכלל. זה יהודי שחי אמונה. זה יהודי שיודע שאין סתם. זה יהודי שיודע שיש השגחה פרטית לכל דבר. ככה צריכים לחיות, וזה מה שהתורה מדגישה לנו. ויוסף היה במצרים. לכן הוא לא כתוב סתם עם האחים, כי יש פה עוד לימוד. זה לא סתם הוא גם יוצא ערך יעקב. צריך להגיד יוסף היה במצרים. אתם מבינים מה שאני אומר? היא להראות השגחה פרטית בעולם. יש יהודי קוראים לו הרב נוביק, והוא טס בערב חנוכה לאשדוד. הוא גר באשדוד, הוא טס לאמריקה. לא טס לאשדוד. הוא טס לאמריקה. יש לו מוסדות באשדוד והוא... לשם שינוי, הסוכן נסיעות אמר לו, תשמע, הפעם לא תחזור משדה התעופה ניו יורק. יש שדה תעופה אחר, קנדי. זה גם בניו יורק, לא יודע. כן? אז זה גם שדה תעופה אחר, משם יהיה הטיסה חזרה. בקיצור, הוא היה שם כמה ימים בארצות הברית, רצה לחזור, נסע לניו יורק בטעות ולא נסע לקנדי, כי הוא שכח מה אומר לו. הוא רואה שהוא לא ברשימה. הוא מתקשר לסוכן הנסיעות, אומר לו, מה קרה לך? אתה לא זוכר שאמרת לך זה בקנדי? די, כבר לא יודע אם אתה מספיק את הטיסה. וואו, זה גם שעתיים נסיעה עכשיו לשדה התעופה השני. נסע לשם, די, גמרנו, המטוס שלו טס לישראל. אמר לו, תביא לי משהו אחר, אולי דרך באמצע לעצור באירופה, לא אכפת לי. יומיים אין, יומיים אין. לא מהשדה התעופה הזה ולא מהשדה התעופה הזה. ואז הוא הלך למארחים שלו חזרה, נשאר עוד יומיים בארצות הברית. ממש עכשיו זה היה ערב חנוכה. אבל הוא לא ידע מה רבנו של עולם רוצה. למה השאיר אותו פה? רק אחרי הטיסה הוא הבין. זה מה שאנחנו מדברים. אין סתם בעולם. הוא הגיע לטיסה, יושב לידו יהודי רחוק מתורה ובמצוות, שבקושי הוא אומר, אני גר במקום, מדינה רחוקה בארצות הברית, אין לו שום קשר לתורה ולמצוות. לא ידעתי, כן, אפילו נדמה לי, הוא אומר, הוא היה עם הגיל. כאילו משהו רחוק מתורה ומצוות. והוא אומר לו, הוא רואה שהוא פותח ספרים. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, סליחה, אפשר ללמוד איתך? שמחה רבה. אומר הרב, אני יהודי, אני רוצה ללמוד תורה קצת, אני רואה שאתה לומד. אז הוא אומר, כן. אבל מה נלמד איתך? הוא אומר, טוב. פתח גמרא שבת, במה מדליקין, שממאי חנוכה, זה בדיוק היה יום לפני חנוכה. ניתנו רבנן את כל הסיפור, והוא רואה שהבן אדם, מה זה, לא רק קולט, כישרוני, אומר, שואל שאלות של תוספות, ראשוני, מדבר, גדולי הראשונים, הוא מבין אותה, הוא אומר לו את הפירושים, והוא ממש נהנה ממנו, אומר לו, כבוד הרב, אותו הלא דתי, אומר לו, כבוד הרב, אתה לא יודע איך אני רחוק. ההורים שלי רחוקים. הבר מצווה שלי הייתה בטמפל רפורמי. אתם מבינים? אבל איך? זה משהו מטורף. כשבאתי, עליתי על הטיסה, בכלל קיבלתי מקום אחר. אבל לא יודע למה, אמרתי לאישה אחת, אתה יכול להחליף אותי? היא קיבלה את המקום פה של אחד ליד הרב. כן? את יכולה להחליף אותי? מתאים לי פה יותר, לא מתאים לי איפה שקיבלתי. אז אתה רואה, באתי לשבת על ידך,
ככה נהיה לי טוב, וכל הטיסה הם מדברים, והוא מקרב אותו, והם לומדים, והוא נהנה כל כך. הוא מתחיל להבין שהכל פה לא סתם. הקדוש ברוך הוא זימן אותו להציל יהודי. ואז הוא אומר לו, תבוא אליי בבית באשדוד. כשאתה נמצא בארץ, הוא הגיע לארץ. הוא אומר, אני נוסע רק פעם לארץ. תודה רבה, צדיק. ואז... הוא חלב הוא הביא לנו? לא, חשבתי חלב. מה זה חלב? בחור חושב לכולם. הבחור חושב לכולם. בחור חושב לכולם. הוא חושב על כולם. חלב. חלב, ראשי טובות. בחור חושב לכולם. בחור טוב. הוא חושב על כולם. חושב לכולם. הלאה. הקיצור, תשמעו, הוא מביא. הוא הגיע לארץ, הוא אומר לו, אני יכול לבוא אל הרב הביתה עם חמי. חמי פה גם בארץ. הוא אומר, בטח טוב, חמי גר בארץ. נדמה לי שככה מצופר. הוא אומר, בטח אתה יכול לבוא. והם באו ונפגשו בבית שלו בחנוכה. וקירב אותו ליהדות ממש. ואומר לחמיב, אולי אתה רוצה להניח תפילין? חמיב אומר, אף פעם לא הנחתי תפילין בחיים. הוא שואל אותו, תגיד לי, אתה ימני? אז הוא לא הבין מה הוא אומר לו. הוא אומר לו, מה אכפת לך אם אני ימני או שמאלני? מה אתה רוצה פה, פוליטיקה? תודה רבה, השם ישמור אותך. הוא אומר לו, לא פוליטיקה, פשוט צריך לדעת אם אתה שמאלי לגבי התפילין. כי יותר יד לא מניח ביד שמאל. אם מישהו שמאלי, מניח ביד ימין. זה מה שצריכים, אני לא שואל אותך עם השמאל... דרך אגב, אני שמאלני בדעות, הוא אמר לו, אני שמאלני. אבל לאט לאט הכירו. מה? מה, לדעת מה הוא עושה מלאכה? באיזה יד הוא עושה מלאכה, נכון. אבל תראו, עכשיו כבר אמר הרב נוביק לילדים שלו. אין סתם בעולם, אין סתם. עכשיו אני מבין למה הקדוש ברוך הוא השאיר אותי עוד 2-3 ימים בארצות הברית. פשוט, ואיך הקדוש ברוך הוא גלגל? שהוא לא יודע למה הוא ביקש מהאישה שתחליף איתו מקום. מה רואים? ויוסף היה במצרים, זה מה שרואים. ההשגחה הפרטית מספרת לנו, יוסף היה צריך להגיע למצרים, גם כדי למלות את הנפש של יעקב, וגם לעשות את כל מה זה היה צריך, שיחלקל את אחיו, ואת אביו, והשתחוויות, וישראל צריכים לרדת, מה לעשות? ישראל צריכים להשתעבד, כן? והחלומות, הכל. הלאה. ואז, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. יש לו 2 טענות על עם ישראל, לאנטישמי הזה. לאנטישמי הזה, פרעה, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז לכבודו פרעה, יש לו 2 טענות, רב ועצום. הם מדי הרבה, והם מדי חזקים. מה זה הם מדי הרבה? מה זה בני ישראל? פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו במאוד מאוד. למה זה 6 מילים? 6 בקרס אחת. יפה מאוד, כך כתוב. ויש דעה 60,000 בקרס אחד. 8. אה? כאלה שטוענים שזה 8 בקרס. כן, אז מביא 6 בקרס אחד. גם רש"י אולי מביא את זה. רש"י, וישרצו שהיו יודעות 6 בקרס אחד. פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו במאוד מאוד. אז הם נהיו משפחות של בלי עין הרע. קצבת ילדים גדולה, אנחנו לא יכולים. שורצים לנו פה, מילה לא יפה אפילו, וישרצו. ככה הם אומרים להם, שורצים לנו פה. אז חייבים לפתור את הבעיה, אומר פרו. וגם מדי חזקים, מוזר. אישה יולדת בקרס אחד 6, והיא יוצאת בריונית של הבריונים. איך יכול להיות כזה דבר? לכן אבא נתחכמה לו, אני צריך להתחכם, לעשות בחוכמה. בחוכמה. מה? פן ירבה, הוא מתרבה. ונלחם בנו ועלה מן הארץ, וישימו עליו סורג, לכן מה עשה? הוא אמר לו, תשמע,
הוא עשה 6 גזירות כנגד זה. כנגד המתרבים, זה מה זה? נזרוק את הילדים ליאור. אז הם לא יהיו הרבה, הם יהיו קצת. וכנגד החוזק, אני אשבור אותם, הם יעבדו קשה, יהיו חלשים. ועל זה נאמר, כן? לכן הוא אמר, הוא עשה את זה בחוכמה. הוא רצה לעשות את זה בחוכמה, חוכמה מסוכנת, כן? יאללה, בשורות טובות. טוב, לא תהיה בקשר בעזרת השם, השם ישמור אותך. אתם יודעים, היה איזה מלך שאמר, שומע נאור? כן, כן. היה איזה מלך שאמר, שאתה מרגיש טוב. לא בסדר, טוב. היה איזה מלך שאמר, אני רוצה עוזר אישי, אבל רק מי שיש הר מאחורי הארמון, הר ענק. יש שם איזה אבן גדולה למטה, יש שם איזה אבן ענקית למטה. מי שמעלה אותה למעלה, לראש ההר, הוא יהיה העוזר האישי שלי, משכורת מכובדת. הגיע האדם הכי בריון בממלכה. האזרח הכי בריון. ניסה להזיז את האבן, לא הולך. הוא אמר, תוך שבוע צריך להעלות את האבן לראש ההר. הגיע אחד אחר שאמר שיש לו מפעל החבלים הכי חזקים בהיסטוריה, בעולם. קשר את החבלים על האבן, הביא סוס ועגלה, אמר לה, אודרופ לסוסים, דיו, ולא זז. החבלים הכי חזקים. לא רק לא זז, החבלים נקראו. החבלים נקראו. אז מה עושים? אמר המלך, מי שיעלה את האבן לראש ההר, יהיה העוזר האישי שלי. פתאום ניגש, ביום האחרון. איזה אדם, תכליל, שוקל 40-50 קילו. בא ליד האבן, בלי שום ציוד, בלי שום כלום, כולם רואים אותו, צוחקים, זה יעלה את האבן, לא יעלה את האבן, מה בסך. הבריון של הממלכה לא הצליח, הוא יצליח. סתכל איך הוא נראה. המכנסיים נופלות לו, רק עם שלייקס הוא רק עם שלייקס. אתה יודע מה זה שלייקס? כזה איכותים שמחזיקים את המכנסיים. והוא מוציא מהכיס פטיש, כן? נותן מכה לאבן, וואו, נשברה, חתיכה נשברה. נופלת על הרצפה. הולך, מעלה אותה לראש ההר, חוזר חזרה. עוד פעם. חתיכה, שובר עוד חתיכה. נפלה על הרצפה, לוקח אותה, עולה לראש ההר, חוזר. וככה שובר את האבן כולה, וחתיכות חתיכות, והאבן נמצאת על ראש ההר. אומר המלך, טקס רשמי, העוזר האישי שלי נבחר. הוא העלה את האבן לראש ההר. אני אמרתי שצריך להזיז בצורה של חבלים, אני אמרתי שבידיים, לא אמרתי כלום. אמרתי, צריך חוכמה, איך להעלות אותה לראש ההר. מישהו שחושב ובחוכמה משיג שזה יגיע למעלה, והוא הבין אותי. זאת אומרת, צריך להילחם, כמו שפרעה נלחם בחוכמה, אנחנו צריכים, הוא נלחם בחוכמה, אנחנו נראה איזה חוכמה הוא עשה. חוץ מגזירת שעיבוד, כדי להחליש אותם, וגזירת הזכרים ליאור, כדי להמעיט אותם, כן? הוא עשה את זה בחוכמה. מה זה נקרא בחוכמה? איזה חוכמה? ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. אז פרך יש שני פירושים. פרך או עבודה קשה שמפרכת את הגוף, או פרח. פרח. ברכות, רכות. בואו, נהיה חברים, בואו. שכנועים רכים, ככה. כן, יאללה, בואו נהיה חברים, עזבו. ומיד אחרי זה, מה הפסוק הבא? אחרי הפרך, וימררו את חייהם בעבודה קשה. אתם מבינים את האנטישמי הזה?
בפרח, בחוכמה הוא עשה. מה, אני אקח אותם, אני אלחם נגדם, הם לא יבואו. אלא פרח, בואו נהיה חברים. בואו נהיה אחי. שלא נהיה מיד אחי מיד עשיו. נהיה חברים. ואז הכניס להם וימררו את חייהם בעבודה קשה. מירר להם את החיים אחרי שכבר היו חברים. כן, עשה את זה בחוכמה. אז מה אנחנו צריכים להחזיר לו? גם בחוכמה. הוא אמר הווה נתחכמה לו, אנחנו נחזיר לו הווה נתחכמה לו. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. למה כן ירבה וכן יפרוץ? כן ירבה זה על הגזירה שאתה רוצה להמית. לא תצליח, כן ירבה. כן יפרוץ, זה על זה שאתה אומר שיהיו חלשים, תעשה אותם חלשים, הם יהיו חזקים מאוד, יפרוץ, מבחינת בלשון חוזקה. אין פרץ. כן? עכשיו, יש פה גם מלחמה רוחנית וגם מלחמה גשמית. פרעה היה גם יצר הרע, לא רק מלחמה גשמית. לא רק לשבור אותם ולהמעיט אותם מבחינה גשמית, גם רמז לבחינה רוחנית. לפעמים היצר הרע רוצה, בא אליי בצורה כזאת של חוכמה. בוא נהיה חברים. בפרח. ואחרי זה, כשאני כבר חבר שלו, ממרר לי את החיים, לא עוזב אותי. ככה בא יצר הרע. מה התשובה? מה התשובה ליצר הרע הזה ולאנטישמי הזה? ברוחניות ובגשמיות. מה התשובה? כאשר יענו אותו, כמה שיותר תבוא, אל תדאג. אנחנו אומרים את זה לאויבי העולם, לאויבים שלנו, אומות העולם. לא יעזור לכם. כאשר יענו אותנו, עד היום מנסים להפיל אותנו. גם היצר הרע וגם אומות העולם. להיות כאילו חברים, ואחרי זה פתאום מראים לנו, הופכים מראים את החיים. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. זה התשובה. אבל אמרנו שהם עושים את זה בכזאת חוכמה. מה אנחנו נחזיר להם? איזה חוכמה אנחנו נחזיר להם? כדי לנצח אותם. או את היצר הרע, או את השנאה שלהם אלינו. את האנטישמיות הזאת. איך, או את היצר הרע, איך נשבור אותו. את המלחמה הרוחנית והגשמית האלה, איך ננצח? הגשמית הזאת, איך ננצח? מיד בפרשה הבאה. ויאמר מלך מצרים למילדות העבריות, אשר שם האחת ספרה, ושם השני פועה. מי הם היו? שפרה? ופועה. מי הם היו? אמא של משה ואחות של משה, יוכבד ומרים. רק למה נקרא שפרה ופועה? שמשפרת את הוולד ושפועל הוולד, מדברת אליו, מחייכת לו. זה לא שתיים אחרות? לא, זה יוכבד ומרים. אשתו של... איפה זה כתוב? כל פרשנות, כל הגמרא, רש"י, כל ה... כן, בטח. רש"י פה מביא, לא, זה... שפרה זה יוכבד, על שם שמשפרת את הוולד, יש עוד דעה. יש עוד דעה בגמרא. לא, אבל יש עוד דעה בגמרא אלישבע ועוד מישהו. אלישבע ומרים נראה לי בגמרא. אלישבע זו הייתה אחות הארון. זאת אומרת, אלישבע, אחות הארון, כן. אחות הארון. אם היא אחותה של אהרון, היא אחות של משה. היא אחות של... לא, סליחה, היא לא הייתה אחות הארון. היא הייתה... לא, היא הייתה אחות נחשון. אחות נחשון בן עמינדב, כן. היא הייתה אשתו של אהרון, אשתו של אהרון, סליחה, לא הייתה אחות אהרון, לא, סליחה. הייתה אשתו של אהרון, אחות נחשון, בן עמינדב. הפעם אנחנו נסתר לך. לא, אבל זה כתוב, אלישבע ועוד מישהי, נראה לי אלישבע ומרים, אני לא זוכר את הגמרא, אומרת, הגמרא בסוטה, אומרת שזה או יוכבד ומרים, או אלישבע ועוד מישהי, נראה לי שזה אלישבע ומרים, אלישבע ומרים. אבל יש עוד דעה שזה אלישבע, זה ודאי, זה אני זוכר. ולכן, אומרת הגמרא, אבל מה היה איתם? אומרת התורה, מה היה איתם? אומרת התורה. הם יש להם גזירה, ויאמר בילדכן את העבריות. וראיתן על האובניים. איבנו ועמיתן אותו. אם באתי וחיה. נכון? אם בנו ועמיתן אותו, ואם באתי וחיה. ותראינה מילדות את האלוקים. ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים.
ותחיינה את הילדים. ויקרא מלך מצרים למיילדות עד כדי כך, ואומר להם, מדוע עשיתן את הדבר הזה ותחיינה את הילדים? זה פחד מוות? תגידו לי, זה פחד מוות? זה פחד מוות. פרעה האנטישמי אומר להם, מה עשיתם? הפרתם צו פיקוד. צו מלכות, זה לא צו פיקוד, צו מלכות. נכון, ותאמרנה מה? כי לא הנשים המצריות האביות כי חיות תהנה, בטרם תבוא על מילדת, הם המציאו לו שהן יולדות מהר, לפני שהן באות, לא צריכות אותנו. אבל מה היסוד? ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים. זה היסוד. מסירות נפש, להגיד מה? לחיות מה? אני עושה רק מה שבורא עולם. אני עושה רק מה שהקדוש ברוך הוא. זה היה מילדות, וזה התשובה למלחמה נגד יצר הרע ונגד האנטישמים. נגד יצר הרע זה מלחמה רוחנית, ונגד האנטישמים זה מלחמה גשמית. מה התשובה? איך יתקיים כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ? על ידי מסירות נפש, להגיד אני עם בורא עולם וזהו. אני עם בורא עולם וזהו, לא זז. אני נהניתי מדבר אחד שראיתי, שבאחת מסמטאות ירושלים היה שען, וכל יום היו נכנסים לחנות שלו ילדי השכונה ומתעניינים בשעונים ובמחיר שלהם. לפני הרבה שנים זה היה, בקום המדינה. השען היה עונה לשאלותיהם בסבלנות, ואפילו מציג בפניהם את השעונים מקרוב, מראה להם. כזה נחמד היה איתם. יום אחד נכנס לחנות הגאון הצדיק רבי סלמן מוצפי, זכר צדיק לברכה. זה נכון, וראה את המחזה הזה, הוא רואה שהוא מראה לילדים את השעונים, אז הוא שאל אותו, הוא נדהם מהסבלנות של המוכר, הוא שאל אותו, אתה יודע הרי שלילדים האלו אין כסף, למה אתה כל כך עונה לשאלות שלהם ואפילו מראה להם את השעונים? כך שאל הרב סלמן מוצפי, זיכרונו לברכה, את השען. ואז הוא עונה לו כל כך יפה, וזה כל כך מתיקות מדבש התשובה הזאת. אומר לו כבוד הרב, אומר לו השען, אני יודע, באמת נכון, הם לא יקנו אין להם כסף, קטנים. אבל כשהם יגדלו והם ירצו שעון, לאיפה הם יבואו לקנות? רק כאן. למה? כי אני התייחסתי אליהם, כי אני קיבלתי אותם, כי הם יזכרו את זה לעולמי עד. אני דיברתי איתם יפה, אני הראיתי להם, אני התייחסתי, אז זה נשאר חקוק בלב שלהם. אם נאמץ את המחשבה שלו, זה נכון כל כך. אם נראה שמה זה כאשר יענו אותו כן ירבה ונפרוץ, מה זה מה שהמילדות עשו? מה זה התשובה הזאת? זה התשובה לכל המלחמות. מה נכניס? ולא עשו כאשר דיבר עליהם מלך מצרים, בלי שום שאלות. לא חשבונות ולא כלום. מה שצריך לעשות עושים. המחשבה היא להראות להם שהם ייכנס להם זה בגשמיות, אבל זה אותו דבר ברוחניות. ייכנס להם לקנות את השעונים אצלי, כי אני התייחסתי להם. אז נכניס לליבנו ולילדים שלנו, וללב של הילדים שלנו, שמסירות נפש, רק בורא עולם, זה התשובה הכי גדולה לכל המלחמות. מלחמה רוחנית ומלחמה גשמית. זה התשובה. איך? ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. ולמה אבל כתוב פעמיים? ותראינה המילדות את האלוקים ולא עשו. יראת שמיים הייתה להם. יראת שמיים. ואחרי זה עוד פעם, ויתב אלוקים למילדות וירב העם ויצמו מאוד, ויהי כי יראו המילדות את האלוקים ויעש להם בתים. למה פעמיים? אז חשבתי כל כך יפה. התורה משבחת אותם. בהתחלה אומרת, יש להם יראת שמיים. הם לא עשו כאשר דיבר אליהם מלך מצרים. אבל התורה יוצאת מתפעלות עוד יותר אחרי שפרעה אומר להם, למה עשיתם? והם לא מתרגשות. זה כבר משהו אחר, זה יראת שמיים עמוקה, אמיתית, שחקוקה בלב.
זה לא משחק. בהתחלה כתוב, ותראינה מילדות ולא עשו. חיים את בורא עולם, אבל בוא נראה אותך עומד בניסיון. מלך מצרים בא ואומר, מדוע עשיתם? מה, בשנייה ולהגיד לו בפרצוף, אנחנו עושים רק גזירה של בורא עולם, לא גזירות שלך? זה יראת שמיים אמיתית, עמוקה, חקוקה. לכן התורה משבחת עוד פעם. ויהי כי יראו וגם קיבלו על זה שכר. ויעש להם בתים. למה עשה? מה עשה לו? מה עשה להם? בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות. אומר המהרי"ל דיסקין, אחד מגדולי ירושלים. למה דווקא זה? זה תמיד אני אומר לכם, כי יהדות הייתה נשארת. הגזירה הייתה על בנים, לא על בנות. אז יהדות הייתה נשארת, כי לפי היהדות הולכים אחרי האמא. הולכים אחרי האמא. אבל כהונה, לוויה, מלכות זה הולך אחרי האבא. אז זה נשאר רק בזכות המילדות. כי הם השאירו את הזכרים. אז לכן הם קיבלו בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות. הייחוס הזה של כהונה ולוויה ומלכות, זה הולך לפי אבא, לא לפי אמא. יהדות הולכת לפי אמא, והוא השאיר ילדות, בנות. בנות הוא לא אמר להרוג, היהדות תמשיך, אבל הייחוס לא היה ממשיך, וזה המשיך רק בזכות המילדות. אבל איזה יראת שמיים עמוקה שהייתה להם, ממש מבהיל, כל כך יפה. זה משהו מדהים, אני חייב להקריא לכם גם כן משהו שאני מאוד נהניתי מהבן איש חי, מהבן איש חי. הם חייבים לשמוע. הם חייבים לשמוע, איזה דבר יפה. ואתם תסכימו איתי, אני אומר לכם. מה? בן איש חי קשור גם לאשכנזים, כמו אשכנזים נותנים שיעורים. איך? אשכנזים גם נותנים כן, בטח, מה זה קשור לכל עם ישראל. איך זה, יש לו כזה, כמו שיצא... היה ענק וענקי. הבן איש חי סיפר פעם, היה סיפור איתו, הוא לא סיפר, היה סיפור איתו, יהודי אחד רכב על סוס. והוא רואה בדרך אדם נכה, קשה לו ללכת, בלי רגל אחת. ובאפיסת כוחות, אז מה עושה יהודי? יורד מהר מהסוס, שואל את הנכה, מה אני יכול לעזר לך? האומלל אמר לו, אני רעב מאוד. מהר היהודי יורד מהסוס, ומוציא משם אוכל טעים, כן, מהחבילות שלו, מהפקלאות שלו, ונותן לזה של לנכה. הוא אכל ושבע, שאל אותו היהודי, אתה צריך עוד משהו? הוא אמר לו, כן, אתה רואה, אני לא יכול ללכת. כן, איך אני הולך? אני הולך קשה. אז הוא אמר לו, תשמע, לאיפה אתה צריך להגיע? אז הוא אומר לו, את העיר הזאת והזאת, איפה שצריך להגיע? אז הוא אומר לו, איזה יופי, זה גם אני גר שמה. בוא תעלה עליי. כן? אז במקביל הוא גם תכנן בעל הסוס, שכדי שיהיה באפשרותו להרכיב גם את הנכה על הסוס, הוא יצטרך להשיב אותו בקדמת הסוס, כן? ולהורות לא לאחוז במושכות. למה? כיוון שאין לו רגליים. אם הוא יישב מאחוריו, לא יהיה לו שום אפשרות אחיזה והוא יכול ליפול. אבל אם הוא ישים אותו קדימה, כן? אז יש לו אחיזה במושכות. כך הוא לא ייפול, אז הוא שם אותו קדימה היהודי שמח, גם האכלתי אותו, גם נתתי לו, גם עשיתי לו טרמפ. שים את הנכה קדימה ויאללה נוסעים. עם האודרופ, עם הסוס. הם מגיעים לעיר, הנכה מסובב את הראש, ואומר לבעל הסוס, סליחה אדוני, לאן אתה צריך להגיע? אז הבעלים מופתע מהשאלה, מה זה נקרא לאיפה אני צריך להגיע? השאלה היא לאן אתה צריך להגיע, לא אני. כן? איך? אבל הנכה חוזר על השאלה. סליחה כבודו, לאן אתה צריך להגיע? הנכה חוזר על השאלה. אז הוא מתעצבן, הוא אומר לו, אני לא מבין מה קורה פה. אני לקחתי אותך או אתה לקחת אותי? מתחיל לקטוע הרגליים הנכה לצעוק ולזעוק חמאס. בואו תראו כולם ברחוב, האיש הרע הזה גנב את הסוס שלי. והעובדה שאני יושב קדימה. תראו, אני יושב קדימה. גנב לי את הסוס.
מי יושב קדימה? מי? הבעלים, נכון? מיד התאספו אנשים, והתחילו לצעוק על הבעלים, על ההוא שיוצא מאחורה. מה אתה גונב לו את הסוס? לא יכול להיות, אתה גנב. לא היה רישיון רכב? כן? בעל הסוס אומר, מה שלומך, מה זכינו? שב. ואז בעל הסוס אומר לו, מה מתגונן ואומר, ההפך זה הנכון. הוא בעל הסוס, כן? כאילו כל אחד אומר שהוא בעל הסוס, והנכה, זה אומר הוא הנכה הגנב, הוא אומר הוא הגנב. מה עושים? ועוד הוא עשה איתו חסד, אתם מבינים איזה חוסר הכרת הטוב? הוא עשה איתו חסד. אבל לא היה מי שיאמין לו, כי למה? הנכה מחזיק במושכות, מה עושים? ואז הם באו לדין אצל הבן איש חי. הבן איש חי בחוכמתו העצומה ובסייעתא דשמיא שהייתה לו, הרגיש מיד שיקטוע הרגליים הוא רמאי ונוכל, והורה לו מיד להחזיר את הסוס לבעליו האמיתיים. איך הוא ידע? עד שהנכה הודה, זה נכון. אבל אחרי שהנכה יצא מבית הדין בבושת פנים, קרא בן איש חי לבעל הסוס ואמר לו ככה, אני רוצה להעביר לך מסר שיכול לעזור לך הרבה בחיים, ובתחומים רבים. כאשר אתה עושה חסד עם מישהו, צריך וחייבים, אבל אף פעם אל תיתן לו לאחוז במושכות. הבן איש חי הוסיף ולימד אותנו מסר מטורף גדול מאוד בישראל. מה? שקשור ישירות לחיים הרוחניים שלנו. האדם יורד לעולם הזה עם גוף ונשמה שמחוברים יחד, כן? ומנוגדים אחד לשני. והנה ברור מה? שהנשמה היא החלק העיקרי, והגוף אמור רק לעזור לה, כן? הגוף עוזר לנשמה, לא הנשמה לגוף, כן? אבל יש מקרים שהאדם משליט את הגוף שלו הגשמי על הנשמה, חלק אלוקה ממעל הנשמה, ומאפשר לגוף להחזיק במושכות, וזה סכנה. ואז אנחנו צריכים לדעת, כדאי שתעשה מהר, תתעשת. גם מדי פעם אתה מתחשב בצורכי הגוף וצריך, אבל אף פעם אל תיתן לו להחזיק במושכות לגוף. שמי יחזיק במושכות? הנשמה. תזכור שהנשמה היא העיקר, היא צריכה לכוון אותך. זה מה שאנחנו לומדים פה. ולא עשו כאשר דיבר מלך מצרים. למה התורה מדגישה ולא את ויהי כי יראו המילדות את האלוקים, אחרי שהם נכנסים למסירות נפש, לסכנה גדולה הם נכנסים. הם נכנסות, כן? נכנסות לסכנה גדולה. מול מלך מצרים. אבל מה הם יודעות? דבר אחד יש. אנחנו עושים מה שבורא עולם אומר. אתם יודעים, גם יש יהודי בבני ברק, קוראים לו, הוא כבר נפטר, קראו לו הרב שמריהו ברזילי. תימני, הוא הקים ישיבה מאוד מאוד חשובה. משכן שמעון, על שם האבא שלו. הייתה לו סבתא רבא בתימן, כן? היה חוק בתימן. ברזילי זה לא תימני. תימני. יש גם לא תימני, אבל יש תימנים. יש תימנים ויש לא תימנים, אבל הוא תימני. והסבתא רבא של הרב שמעון ברזילי, זה היה תמיד חכם גדול, הקים ישיבה עם הרבה תלמידים. הסבתא רבא שלו, אתה הכרת אותו? הוא היה גר לידכם לא רחוק. כן. אבל אתה זוכר אותו? הוא נפטר לפני כבר כמה שנים. ואת הבן אתה מכיר, שהיום ראש ישיבה. הסבתא רבא שלו, תשמעו איך יוצא כאלה נכדים ונינים. היה חוק בתימן, חוק אחד עם משפחה שאחד ההורים, אבא אמא, נפטרו, מתו, אז כל ילדי המשפחה עוברים לרשות האימם, מושל המחוז, האימם, וכל אחד כבר מבין מה עושה האימם כשהגיעו אליו ילדים ממשפחות יהודיות. כן? גמרנו, לוקח אותו, עושה ממנו את זה, שם משמו. והנה כשנפטר פעם אחת אחד מקרוביה של הסבתא הזאת, של הרב ברזילי, האמא נטל את בן המשפחה לרשותו, רצה הסבתא לבית המושל, הורידה מעליה את כל טבעות הזהב והתכשיטים שעליה,
שמה על השולחן שלו ואמרה לו, קח את כל הזהב הזה, ואני אביא לך עוד אם אתה רוצה, העיקר תחזר לי את הילד. המושל הסתכל מצד לצד, ראה שאף אחד לא רואה, החזיר לה את הילד, שהוברח מיד מהמדינה והוא עלה לארץ ישראל. תמורת היא לקחה את כל הטבעות שלה, כל הזה, הכל נתנה למושל. אחד מצאצאיו של הילד הזה הוא הגאון רבי שמריהו ברזילי, זכר צדיק לברכה. אבל אתם מבינים, מה היה? איך יוצא כזה? מסירות נפש של סבתא שמוכנה לוותר על כל העולם הזה בשביל שחס ושלום ילד יהודי לא יגדל כמו גוי. זה התשובה למלחמה שבאה או מצד פרעה האנטישמי או מצד יצר הרע פרעה, מסוג פרעה. מה התשובה? ולא עשו כאשר דיבר מלך מצרים. מסירות נפש להגיד אני רק עם בורא עולם, בצורה אמיתית. אני לא, אפילו מול פחד מוות, מול מלך גדול, פרעה. ולא עשו כאשר ציווה עליהם. זה מבהיל, מה אנחנו רואים איזה דברים. אנשים עושים מסירות נפש, וככה זה... ואתם רואים, הנה זה... ותקרא שמו משה. נכון? אתם יודעים את הסיפור עם בת פרעה. מי נתן את השם משה? בתיה, בת פרעה. משות הבעיה. כן, בתיה בת פרעה כי מן המים מסיתיהו. אז חשבתי, עלתה לי מחשבה כל כך יפה. בואו נראה אם תסכימו איתי. עלתה לי מחשבה כל כך יפה. תראי, אם גויה, היא הייתה גויה. גדלה בבית של פרעה. זוכה שהתורה מזכירה אותה לעולמי עולמים. היא נכתבת בתורה, ולא רק זה. ולא רק זה. השם שהיא נתנה, נותנים אותו עוד אלפי שנים קדימה כשם יהודי. מי אין? הכי יהודי שיש. משה. מהאישה הגויה הזאת, מי נתן? לא נתנה את זה יהודייה. יש דעות שהתגיירה בהמשך, כן? היא התגיירה בהמשך. אבל לא משנה, אבל אז היא הייתה עוד גויה. תמיד השם שלה היה בתיה? כן, בטח. בת? בסדר, אבל מי נתן את זה? אולי פרעה נתן את זה, לא יודע. מה מקור השם שלה? היא גם זכור שהשם שלה יהיה שם יהודי. נכון, היא גם זכתה שהשם שלה, טוב, היא התגיירה אחרי זה. כי השם שלה סימל, מה זה בת השם, נכון. עכשיו, אז חשבתי, אז קל וחומר. אם אחת גויה נתנה שם כזה וזכתה לעולמי עולמים שהשם, שהיא נתנה נקרא בשם עד היום הזה. היא גויה. אז יהודי שמקיים רצון השם. על אחת כמה וכמה, ואני אספר לכם סיפור מבהיל. מה זה אמונה של יהודי? ומה זה לקיים רצון השם? אתם חייבים לשמוע, מבהיל, דמעות בעיניים. יהודי עשה תאונה בארצות הברית, נכנסו בו 4 צעירים שהיו בגילופים, שיכורים. כן? שיכורים לגמרי, שתו ונכנסו בכביש, נכנסו בו, הוא ברוך השם יצא בזול, האוטו טוטל לא סלח, אחד מהם נהרג. הגיעה המשטרה, בלגן עם אמבולנסים, והם אומרים למשטרה, זה, היהודי, נסע כמו משוגע. והוא אומר הפוך, למי הם מאמינים? לגויים. לגויים, מבינים לגויים, יש לו זימון לבית משפט. והוא אומר, אין מצלמות, חיפש, זה כביש ראשי, אין כלום. אין, אז מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא מקבל זימון לבית משפט, עכשיו הוא חשף, זה הריגה, זה רצח אולי. הוא יושב שנים בכלא. אבל הם נכנסו בו מאחורה. לא, זה היה חזיתי. חזיתי. הם נסו כמו מטורפים. הם היו שיכורים. ואין לו, זה מילה מול מילה ואין לו. אין לו ראיות. גם עורך דין הוא לא לקח, כי עורך דין מחפש הוכחות. ואין לו שום הוכחות. אתה משלם הרבה כסף. כן? אז תשמעו מבהיל. אין סתם אמרנו. יש אמונה אמרנו, זה הפרשיות שלנו. אין סתם, נכון? למדנו ויוסף היה במצרים, אין סתם. הוא החליט היהודי הזה, מה יש ליהודי לעשות במקרה כזה? מה יש לעשות? לבכות לקדוש ברוך הוא. כל יום אחרי התפילה היה נשאר חצי שעה, הולך ליד ארון הקודש ובוכה כל יום, עד היום של המשפט.
ואומר, כל יום אומר בבכי, ריבונו של עולם, יכול להיות זה מה שרצית ממני. שאני אתקרב אליך בבכי עוד יותר. שאני אבכה אליך, שאני אתפלל אליך, ושאני אדבק בך עוד יותר. כנראה זה מה שאתה רוצה, זה חשבון נפש של יהודי צדיק. יהודי שומר תורה ומצוות, לא צריך להיות צדיק בשביל זה. זה דרך ייסורים. מה? דרך ייסורים, הקרבה לבורא עולם, דרך ייסורים לפעמים. נכון, הנה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? אין לי מה לעשות. אין לי השתדלות מינימלית, אין לי. אבל הקדוש ברוך הוא יש דרכים שלו ועוד יותר אחרי, שכל כך תתקרב לקדוש ברוך הוא בבכי ותפילה. ועכשיו כולם ביחד. ואפילו בהסתרה, הסתרה, בוודאי גם שם נמצא שם רך, ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא של מתברך. איי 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 איי, גם מאחורי הדברים העומדים עליך, העוברים עליך. אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מהדברים הקשים עוברים עליך. אני עומד, אני עומד. שרתי אתכם במתח. מה זה תראו אני עומד? תראו מה זה אני עומד. תראו איך הקדוש ברוך הוא מראה. מגיע היום של הבית משפט. אני במתח עבר. הגיע היום של הבית משפט. אתם שומעים? מגיע היום של הבית משפט. אביך, אתה שומע? השופט אומר ליהודי, נו, יש לך מה לומר? אתה מואשם ברצח. אתה מואשם בהריגה. הריגה דרגה שנייה. בחוץ לארץ זה נדמה לי יותר חמור מאשר פה. אומר לו, כבוד השופט, אני מאוד מכבד אותך, לא היה מצלמות, יש לי רק מילה. אפילו עורך דין לא הבאתי. מה שהיה זה ככה, נסעתי כחוק, והם נסעו כמו שיכורים, ונכנסו בי. לא עשו להם ינשוף? זה נהג אוטובוס, אתה מבין? זה מה שהוא שואל. שמעתי, אומר השופט, שב בבקשה. קיבלתי דבריך. סליחה, היו שם שלושת החבר'ה. איפה הנהג? ושוטרים, התביעה הייתה נגדו, התביעה הייתה נגד היהודי, ביחד עם הגויים. קורא לנהג של הרכב, שנמצא שם בתאונה, הרי תאונה הייתה כבר אחרי שהם יצאו מהבית חולים והכל. הוא קם, לכבוד השופט, השופט אומר לו, תגיד לי, אדוני, בחור צעיר, אתה יצאת לבד מהרכב או הוציאו אותך? מה, אני יצאתי לבד. הייתי חצי פצוע, רציני, מה, הייתי לא בן אדם הייתי, מה? כן, הוא לא אמר, הייתי שיכור. הוא אמר, אבל הייתי כולי... גמור מהתאונה. כן, כן. אוקיי. דופק השופט על הזה. ואומר, משטרה, בבקשה לעצור אותו, פיצויים ליהודי. פושע שכמותך, אני הוצאתי אותך, אני הייתי הרכב מאחוריכם. אומר השופט, אני נסעתי אחריכם, אני ראיתי את התאונה לגמרי. אתם נסעתם כמו שיכורים, עברתם על החוק. אני פחדתי שתהרגו אותי. אני מבקש בזה הרגע מהשוטרים לקחת את כולם למעצר ועוד לשלם פיצויים ליהודי שיושב פה. לאדון שיושב פה מהצד השני. אבל לא היה לו עדויות והוכחות. הוא ידע, הקדוש ברוך הוא גלגל שם את השופט, הוא יודע, הוא הלך, הוא זוכר מי, הוא יודע גם, יכול להיות שהוא ראה אותו, והוא יודע שהוא שופט. יכול להיות שהוא ראה איזה אדם מוציא איזה, אבל הוא יודע שהוא שופט.
הקדוש ברוך הוא גלגל. אז יש סתם או אין סתם, יש אמונה, אין אמונה, רוצה ליהודי להתפלל לקדוש ברוך הוא. זה מה שהקדוש ברוך הוא ממציא לו, את העורך דין הכי גדול. מי היה? השופט. אז זה העורך דין הכי גדול, זה הקדוש ברוך הוא, אבל דרך זה, תראו מה זה מדהים. מביא, השופט בעצמו היה שם. הרב, לא נעים לי לבאס את המסיבה. נו. אבל השופט היה אמור לפסות את עצמו מלשפוט את התיק, זה ניגוד עניינים. זה לא ניגוד עניינים. זה לא ניגוד עניינים, הוא עד. זה לא, כן, זה לא ניגוד עניינים, הוא עד. מה פתאום? הוא עד? לא, הוא יכול לשמוע. מה, שופט יכול להיות העד הכי טוב. כשהוא ראה את המעשה, הוא היה מה לעשות, הוא ראה את המעשה. אני רוצה לחזק בבית המשפט הישראלי זה לא היה תופס, הוא חייב לפסות את עצמו, ואז הוא מופיע בתור עד בבית. רק אם הוא היה מעורב בתאונה. אם הוא לא מעורב בתאונה. לא, גם בעדות. לא, השופט לא יכול לתת עדות במשהו שהוא מעורב. הוא לא מעורב. הוא לא מעורב, לא, זה לא... בתאונה עצמה הוא לא מעורב. זה מסתום קביל, זה מסתם הקביל. למה? זה קביל, יכול להיות, זה לא קשור. לא, אני יודע שלא. בסדר, זה נדון בהמשך. רואים שאתה איש משטרה. איש ביטחון. איש ביטחון. אבל אני רוצה לספר עוד סיפור, שגם לראות משהו מדהים, איך יהודי זוכה. היה לא מזמן יהודי שנפטר במרוקו, והשאיר בן בפריז עם הרבה כסף. אתם שומעים? יהודי שקוראים לו... יהודי שקוראים לו בנימין כהן, לא סיפור אמיתי שהיה לו לפני כמה שנים. יהודי שקוראים לו בנימין כהן ממרוקו, השאיר יהודי, נפטר. והוא השאיר בצבא, שהוא מאוד רוצה, הוא היה תמיד, לא, הוא לא השאיר בצבא, אבל הוא אמר לילדים שלו שהוא מאוד רוצה לעלות לארץ ישראל, אבל לא הסתייע בידו לעלות לארץ ישראל, והוא נפטר לפני שעלה. אבל הבן שלו היה גר בצרפת, עשיר גדול, רצה לעשות לו נחת רוח. כן? רצה לעשות לו נחת רוח, סידר מלא אישורים, היה לו קשרים במרוקו, קשרים בישראל, חברה קדישה. כמה חודשים אחרי הפטירה, סידר שיעלו אותו, את הגופה שלו, לארץ. כן? אותו יהודי קראו בנימין כהן, קבעו במרוקו, ועכשיו העלו אותו, הוא סידר אישורים, שילם על זה הרבה כסף, הוא היה עשיר, מאות אלפי דולרים הוא שילם, וסידר הכל, כי זה בעיה באישורים וזה, אבל היה לו קשרים. הוא סידר הכל, הגיע והעלו את אבא שלו להיקבר בהר הזיתים. כן, בהר הזיתים, הוא קנה חלקה בהר הזיתים. והייתה לוויה אפילו עם כל הרבנים הראשיים והרבה רבנים, ודיברו על מעלה של הבן שטרח להביא את הקבר של אבא שלו. עשרות אנשים באו להשתתף כי זה היה מאוד מרגש. הקבורה הסתיימה והבן הרגיש שמחה גדולה, חזר לצרפת. אחרי מספר חודשים יהודי תושב ארץ ישראל שחזר מטיול במרוקו, פוגש את החבר שלו, העשיר הזה, הבן של בנימין כהן, ואומר לו, מה שלומך? טיילנו בשווקים במרוקו, ראיתי את הבית של אבא שלך, ואל תתפלא, גם הייתי בבית הקברות, והתפללתי על הקבר של אבא שלך. מה התפללת על הקבר של אבא שלי? אבא שלי לא קבור במרוקו. אבא שלי קבור בארץ. הוא אומר לו, אני אומר לך, התפללתי, ראיתי את השם של אבא שלך, את השם של סבא שלך, את התאריך של הפטירה, הרי אנחנו חברים, אנחנו מכירים. הוא באמת, מה אתה אומר לי, אבא שלך בהר הזיתים בירושלים? אבא שלך נמצא במרוקו. הוא אומר לי, משהו פה לא טוב. אני רוצה להבין, טס מהר למרוקו, כן? קנה כרטיס באותו יום, הוא מגיע לבית הקברות וכמעט מתעלף אל מול העיניים, הוא רואה את הקבר של אבא שלו עומד בשלמות עם המצבה. הוא פנה מיד אל החברה קדישה במרוקו, זה צעק, מה זה? היה כל האישורים, שילמתי הכל, ועשינו לוויה גדולה בהר הזיתים, איך ייתכן? מול עיניי עומד הקבר של אבא שלי. מי זה הנפטר שאתם העליתם? שיקרתם עליי? הדבר גרם לי זעזוע עמוק בחברה קדישה, אמרו אנחנו מבקשים סליחה, בוא נלך לבדוק. לפי כל המסמכים שבידינו, העברנו בנימין כהן מהקבר שלו במרוקו לארץ ישראל. בוא נלך לראות, בוא. אתה מוזמן לראות, כולנו ביחד. הם הגיעו לחלקת הקבורה, התגלתה על תגלית המרישה. יש עוד יהודי נוסף שקבור בבית העלמין במקנס, שבמקנס במרוקו, שגם קוראים לו בנימין כהן, ואותו הוציאו בטעות מהקבורה והביאו אותו לארץ.
ברוב כבוד בהר הזיתים בירושלים עם הרבנים הראשיים, יהודי אחר, עם אותו שם. זה היה עכשיו, לפני כמה שנים, איזה אלם, איזה זו. הדבר ראשון שעשה הבן היה להשיג אישורים חדשים, לקנות חלקת קבר חדשה בהר הזיתים. לא היה לו בעיה של כסף, הוא עשיר גדול. אז עוד פעם הוציא מאות אלפי שקלים, והפעם הוא לא ויתר. הוא נסע להיות עם החברה קדישא, לראות, בטוח שהם מעלים את הקבר של אבא שלו, את המיטה, את הגופה של אבא שלו, והוא שמח, באמת הייתה לוויה קטנה, פשוטה, אבל קבר את אבא שלו בהר הזיתים בירושלים. אבל מאוד עניין אותו, מי זה הבנימין כהן הזה, שתשמע, גם היה לו לוויה מכובדת, תשמעו, גם היה לו לוויה מכובדת, וגם קיבל חינם קבר בארץ ישראל. שילם את זה, כן, ושילם את זה מישהו זר. מי יכול להגיע להר הזיתים? אז הוא בדק והתברר משהו מבהיל, שבשביל זה המסר של הסיפור. מבהיל ביותר. אותו בנימין כהן היה אדם בחור רווק, ירא שמיים בעל מידות טובות, שמסר נפשו בשביל מצווה אחת. לשמח חתן וכלה. כל פעם שהוא שמע על חתונה יהודית במרוקו, הוא מגיע לשמח את החתן והכלה בצורה מיוחדת, ומרים את כל החתונה. וכאשר רצו החתן והכלה להודות לו תמיד, ואפילו לשלם לו על מעשיו, הוא היה אומר לכל זוג כתוב, שכל המשמח חתן וכלה, כאילו הוא בנה חורבה אחת מחורבות ירושלים. ולכן התשלום שאני מבקש, זה שתברכו אותי, שאני אזכה אחרי 120 להיקבר בהר הזיתים בירושלים. כדי שאני אראה כמה חורבות זכיתי לבנות עד לידי שמחת חתן וכלה. ככה היה מבקש בכל חתונה. ובני משפחתו וחבריו היו צוחקים עליו. תפסיק לבקש בקשות כאלה. אתה רווק, אני מרוד ממרוקו. כדי לזכות להיקבר בהר הזיתים בירושלים צריך הרבה ניסים והרבה כסף. אבל הוא סירב להקשיב, הוא אמר, אני בטוח. בזכות המצווה שאני משמח חתן וכלה, ידאג לי הקדוש ברוך הוא ביום מן הימים, שאני אסיים את שליחותי בעולם הזה, יביאו אותי לקבורה מכובדת בארץ ישראל. כי מסרתי את הנפש על המצווה הזאת. וככה המשיך לשמח חתן וכלה, לבקש אותה ברכה עד שנפטר לבית עולמו בעיר מקנס שבמרוקו. כעת להוציא את קברו ממרוקו לארץ ישראל היה בגדר נס מעל הטבע ולא הגיוני. אבל אין דבר שיכול לעצור את הקדוש ברוך הוא. רבות מחשבות חבר'ה בלב איש, ועצת השם תקום. כולם צחקו עליו, הוא מבקש את הברכה הזאת, אתה אני מרוד, אתה ממרוקו, אתה לא יודע, אין לך כסף. כמה צריך דברים שאתה תקבר אבל הוא האמין בזה בזכות המצווה שהוא עשה, הוא מסר נפש עליה, ותראו איך הקדוש ברוך הוא גלגל את העניין. הוא נקבר בהר הזיתים בחינם, בלוויה, עם הרבנים הראשיים לישראל. אז מה אנחנו רואים? שאם בתיה זכתה מה שזכתה, שהייתה גויה, אז מה אנחנו? משה זה שם שלה, וזה דורי דורות עד היום, אלפי שנים. אז מה יהודי שחי את בורא עולם וזוכה לקיים מצווה אחת? יהודי שמחויב במצוות. בטוח שיקבל. הלאה. עוד כמה נקודות קטנות. הרב שלוש, הרב מרא דאגרא, כן. זצ"ל, שהיו באים אליו לרב, שואלים אותו שאלות, עניין רפואי, עניין כלכלי, עניין ביטחוני, כל שאלה ששאלו את הרב, כן. יש לי בעיה פה, סתם כיסא, טילים, אני חולה, צנתור, אני ככה. תפתח באחד, ואל תפחד, ונהיה טובים. כבוד הרב, תקשיב מה אני אומר. כן, אני מקשיב. הרב שלוש שלנו, הרב העיר, תפתח באחד, ואל תפחד, ואתה תשובה לכל בעיה. בעיה ביטחונית, בעיה כלכלית, בעיה רפואית, בעיה חברתית. תפתח באחד, ואל תפחד, ונהיה טובים. אני רוצה להקריא לכם. והנה זה, בסיפור סיפרת קודם. נכון. עם היהודי הזה, אין לי עדים, אין לי כלום. בטח בשם, הכל התהפך. נכון.
כמו שאתה אומר, פתח באחד. אני רוצה להקריא לכם מכתב שראיתי, מאוד מרגש, של אישה שחלתה בניוון שרירים, ממש לאחרונה, שיכולה להזיז רק את העיניים ומתקשרת על ידי מחשב. ובכוונה לקחתי, וככה קוראים את התנועות של העיניים שלה, ויודעים מה שהיא רוצה. ואני ראיתי את זה, והיו לי דמעות בעיניים, וחשבתי שאני אשתף אתכם, וזה רואים בדיוק מה זה שאנחנו מדברים, כיסוד האמונה. והיא כותבת ככה: אני תמיד נשאלת איך ייתכן שאני כל כך שמחה, על אף שאין ביכולתי לנוע. תשובתי, החזון איש אומר שכאשר אדם מבטל את עצמו כולו, הוא מרגיש, כן, מבטל את עצמו כולו להשם, הוא מרגיש אושר, כן, שאין אחר כדוגמתו. וזה האושר והשמחה שיש לי. אני אומרת הנני לכל חלק של החולי שלי, כי רצונו יתברך הוא רצוני, כן? חוסר מלחמה פנימית הוא מה שנותן לי שלווה ורוגע, שאני מאחלת לכל אחד ואחת מכם. אני מאחלת לכולכן מסע מאושר ונעים כלפי מעלה לקראת קרבת אלוקים, שניפגש בחצר בית המקדש ממש בקרוב והיו מבורכות. ככה היא כותבת. אתם מבינים? אישה שמתקשרת רק כדי מחשב, לא יכולה לזוז כלום, רק להזיז את העיניים. אני תמיד נשאלת איך ייתכן שאני כל כך שמחה, על אף שאין ביכולתי לנוע. תשובתי, החזון איש אומר שכאשר אדם מבטל את עצמו כולו להשם, הוא מרגיש אושר שאין אחר כדוגמתו. וזה האושר והשמחה שיש לי. אני אומרת הנני לכל חלק של החולי שלי, כי זה רצונו יתברך. אתם מבינים איזה דרגות זה? איזה אמונה, איזה עומק של אמונה. של יהודי שעובד רק עם העיניים, של יהודייה שעובדת רק עם העיניים. כי זה רצונו יתברך, ורצונו יתברך הוא רצוני. חוסר מלחמה פנימית, אין לי בכלל מלחמה פנימית. זה מה שנותן לי שלווה ורוגע, שאני מאחלת לכם שאתם בריאות ובריאים. מה זה מביא? אנחנו צריכים ללמוד מזה, ללמוד מזה המון. שזה בחור שהיה לומד בישיבה בכפר חסידי, כן? ישיבה נקראת שם ברכסים, כן? איך קוראים לישיבה שם? כנסת חזקיהו. אז זה כתוב ככה, הבחור הזה, הוא בחור נכה ב100%. קראו לו שמעון שכטר, הוא ישב בכיסא גלגלים, כמעט כל הגוף שלו לא תפקד. חוץ מהעיניים שלו שהיו רואות. הוא היה יכול למלמל כמה מילים, וחוץ מזה לא יכול להזיז שום דבר. אומרים שהחדר שלו בישיבה היה נראה כמו בית חולים, היו שם תרופות. היה מישהו מיוחד שהיה דואג לו ומטפל בו. מספרים על הבחור הזה שמגיע לסדרים לישיבה בזמן. היו לו 2 חברותות שלומדים איתו כל הזמן. הם היו קוראים את הגמרא ומתפלפלים והוא היה איתם. הוא לא היה יכול להזיז אפילו את הראש, אבל הוא אחז את כל הסוגיות בגמרא ולא ביטל אפילו רגע אחד, ככה בכל הסדרים. אחרי פטירתו של הבחור, ראש הישיבה סיפר את הסיפור של הבחור, איך הוא הגיע לישיבה. אבא של הבחור, כן, הרב שכטר, הגיע אליו למשרד בישיבה, הוא הגיע עם הבן שלו בכיסא גלגלים, עם מכשירים ותרופות, ואמר לו, כבוד הרב, הבן שלי רוצה ללמוד אצלך בישיבה. הוא ראה את המצב של הבחור, אמר לך, אני אקבל בחור כזה, הוא לא יכול לעשות כלום. זה לא פשוט. אני לא יכול להתמודד עם מקרה כזה. עדיף תיקח אותו למרכז רפואי, ויבואו ללמוד איתו שם במקום. אני לא יכול להתמודד איתו בישיבה, הוא צריך שיהיו צמודים אליו כל הזמן. האבא לא ויתר, הוא נסע למעונו של הרב שטיינמן בבני ברק, ואמר לו, בני חשקה נפשו בתורה, בישיבת כפר חסידים. אבל ראש הישיבה לא רוצה לקבל אותו. אמר הרב שטיינמן, אני אשתדל בשבילכם. הוא מתקשר לרב מן, הרב שטיינמן, ואומר לו, תשמע, בוא אליי, אני רוצה לדבר איתך. הוא אומר לו, אני לא יכול לחייב אותך לקבל את הבחור הזה, אבל תדע לך שאם תכניס אותו לישיבה יותר ממה שאתה עושה בשבילו, הוא יעשה בשבילך. אני יכול להבטיח לך את זה. כששמע את זה ראש הישיבה הרים ידיים וקיבל אותו לישיבה. כשהבחור נכנס לישיבה, חוץ מתורה לא היה לו שום דבר. היו צריכים לטפל בו. אבל כשהוא נכנס לבית המדרש, הוא לומד סדרים מלאים, שקוע בסוגיה, ותפילות שלו היו כמו נעילה של יום כיפור. מספר אחד מהאנשים שהכירו אותו, שאחרי 30 של הבחור המופלא הזה, כשנפטר, הוא רצה להוציא עליו כמה סיפורים.
הוא התחיל לחקור מה הסוד של הבחור הזה. והוא הלך לחברותות שלו, ושאל אותם, איך ייתכן שבחור נכה כזה, שאין לו שום דבר בחיים, יושב ולומד תורה, והתפילות שלו בוקעות שערי שמיים. סיפרו לו החברותות שהייתה הזדמנות אחת, שיכלו לדבר איתו אחרי הסדר, ושאלו אותו, שמעון, אתה נכה, מה פתאום אתה כל כך רוצה ללמוד ומתפלל ככה? הוא סיפר להם שהוא היה אצל שני מומחים גדולים בעולם, שידעו טוב טוב מה המצב הרפואי שלו, ושניהם אמרו לו שכל המערכת הנשימתית שלו מורכבת ומסובכת מאוד. הם אמרו לו, תדע לך, שאם פעם אחת תהיה לך מצוקה נשימתית, אפילו לכמה שניות, אתה גומר את החיים שלך. זה סכנת נפשות, הוא שמע את זה והבין שהחיים שלו נתונים בהשאלה, הוא לא יכול לדעת מתי ייפרד מהעולם. לכן הוא אמר, כל פעם שהגעתי לסדר, בישיבה, זה ללמוד, שלומדים, הרגשתי שהקדוש ברוך הוא נותן לי מתנה. למה? כי אולי זה היום האחרון. לכן הלימוד שלי היה כאילו זה היום האחרון של החיים. כי אני לא יודע אם מחר אני אהיה פה. כשהגעתי לתפילה חשבתי שזה התפילה האחרונה. לכן היא הייתה נעילה של יום כיפור. כשהבחורים היו רואים את התפילה שלו, היו בוכים איתו ביחד, וזה עשה חיזוק גדול בישיבה. זה מה שאמר הראש ישיבה לרב מן. הרב שטיינמן אמר לרב מן, אתה תראה, זה יתרום לבחורים. עד שבאמת הגיע היום שהייתה לו מצוקת נשימה, והוא נפטר מן העולם. אבל כשאומר לך אדם כזה, איך אני חי את הכל רגע שמי יודע, אולי אני אלך, אז התפילה שלו הייתה תפילה, והתורה שלו הייתה תורה אחרת, כי זה אולי הרגע האחרון. עד שבאמת פעם אחת הייתה לו מצוקה, וזהו. לא היה לו שום דבר בחיים כמעט. הוא לא יכל לעשות כלום. בקושי להזיז את הראש. זה אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. זה מסירות נפש לקדוש ברוך הוא. זה דוגמה שלנו. גם האישה שקראנו מה שקראנו מקודם. הלאה, נמשיך קצת. ויאמר השם אל משה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, עם ישראל יבקשו ממך. היה לי קשה הדבר הזה. פתאום עם ישראל יבקשו מהם. אומר משה לקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני עליכם. ואמרו לי, מה שמו? מה אומר עליהם? למה שהם יגידו לך מה שמו? מה אתה אומר על עם ישראל ככה? הם כל כך מתפללים לקדוש ברוך הוא, ויצעקו אל האלוקים, ומאמינים בקדוש ברוך הוא. למה אתה חושב שהם יגידו לך מה שמו, והם ירצו מופתים, והם ירצו ניסים? למה הוא חושב ככה על עם ישראל? כן? ובאמת שהוא הגיע, זה מה שהיה. באמת שהוא הגיע, זה מה שהיה. מה פירוש? מה אתם אומרים? למי הם צעקו כל הזמן? למי התפללו? למי מתפללו? התפללו לקדוש ברוך הוא, וכתוב, ויזעקו בני ישראל אל האלוקים, וידע אלוקים. צעקו לקדוש ברוך הוא, אז מה זה הסיפור הזה? ומשה אומר לקדוש ברוך הוא, הם יגידו לי, הם רוצים מופתים, הם רוצים מה שמו, מה אומר עליהם, כאילו הם לא מכירים את הקדוש ברוך הוא. מה הסיפור הזה? אלא זה מה שאנחנו מדברים. האמונה לא מספיק שהיא תהיה בלב שלך. צריך לחזק אותה כל הזמן. יפה. לא סתם לחזק אותה, לדבר עליה, להוציא. זה משה אומר. ודאי שהם מאמינים בך, הקדוש ברוך הוא. ודאי שהם מאמינים בך. אבל הם ירצו לשמוע מה שמו, הם ירצו לראות את הקשר. הם ירצו לראות אותות ומופתים, ולא בגלל שהם לא מאמינים, אלא בגלל שאמונה זה דבר שלא מספיק שיש לי וזהו. אני מאמין, כבוד הרב, אני מאמין, זה בלב, חזק. מה זה עוזר? ברגע שנשאר בלב, ברגע שצריך להוציא את זה מהלב, זה הלך. אתה עומד מול ניסיון, זה נשאר, פרח מהלב, כמו שנכנס. הרב, יהודי צריך 24 אחד אמר לי פעם, אמרתי לכם, אני דתי בלב. אז אמרתי לו, למה בשבת שאתה נוסע באוטו, אתה לא אומר, אני רוצה את ההנאה בלב, אני נוסע לים עם המשפחה, תגיד, אני בבית, תישאר בבית, תגיד, אני נהנה בלב. לא, אני נהנה בלב כאילו אני בים. למה שם הוא לא אומר, אני נהנה בלב? רק שצריך לעשות איזה מצוות. הוא אומר, הרב, אני דתי בלב. מה זה דתי בלב?
אברהם חלש באמונה. זהו. ובשביל זה, מה רצית להגיד? יהודי צריך להתעסק 24 שעות ביממה. חד משמעית. באמונה שלו? כן. כי ככל שהוא יתעסק יותר, ככה הוא יתחזק לו. נכון, אבל זה לא חייב להתבטאות בהפרעה בחיים. זה פשוט... התעסקות, לדבר, איך אמרת? לדבר עליה, להוציא אותה. לחיות את הקדוש ברוך הוא, לפני כל דבר, מה אני צריך לעשות, מה התורה אומרת עכשיו. אם זה טוב או לא טוב מבחינה רוחנית. לפני כל דבר, נכון? לחיות את הבורא עולם, לחיות איתו. לחיות, הוא כל הזמן איתך. הוא לא לצדך, הוא איתך, הוא בתוכך. איך אני יכול להתמודד עם סיטואציות שאני צריך לפעול כאן ועכשיו, ואין לי זמן עכשיו להרים את הטלפון לרב שלי, או להתעסק, או להבין אם זה טוב או לא טוב מה שעשיתי. איך אני מתמודד עם סיטואציה של פעולה מיידית? הבנת? פעולה תפחת חרב. עכשיו אני צריך לעשות כאן ועכשיו, אין לי זמן לדעת טוב או לא טוב. אני עכשיו צריך לפעול. אם אתה לא יודע, אתה לא עושה? אם זה אולי צד אחד, חס ושלום. לא, אבל... אני אפגע. לא, אם חס ושלום, בגלל יראת שמיים אתה לא עושה את זה, אתה לא תיפגע. אם בגלל יראת שמיים אתה לא עושה את זה, אתה לא תיפגע. חד משמעית, אין כזה דבר. אם זה היה בגלל יראת שמיים, לא יכול להיות לך נזק. כי היראת שמיים שלך עכשיו אמרה, אני לא יודע אם זה נכון. אלא אם כן זה פיקוח נפש. פיקוח נפש, משהו אחר, הוא לא מדבר פיקוח נפש. שואל אם משהו באמונה צריך לעשות את זה, אם זה טוב או לא טוב לעשות את זה. אז זה אנחנו חיים, וזה... שלא פגעתי בעצמי, אלא פגעתי באחר. ולכן, נכון, מה? נכון, זה לפעמים אם זה נראה לך שפגיעה באחר, אז זה לא בן אדם לחברו, ואם זה לא בן אדם, אז זה לא טוב, אז זה אסור לעשות, כי אם יכול לצאת פגיעה באחר חס שלום. מה? זה או אני לא פוגעים במישהו. אז בעצמי. מה? זה או אני או הוא, ואני צריך עכשיו להחליט, עכשיו כאן ועכשיו, אין לי זמן. פרק תהילים לקדוש ברוך הוא וייתן לך את ההחלטה. כן? פרק תהילים לקדוש ברוך הוא וייתן לך חד משמעית. זה הכוס מים שבין אבות כרדבו לבין הארץ. תפתח באחד ואל תפחד. הרב מאיר אליהו אומר שאם אתה לא לומד שעתיים תורה ביום, אז כל מה שאתה חושב לעשות אם נכון או לא נכון, מה שאתה רוצה לעשות, אתה תעשו וזה טוב. חבר'ה, וגם רואים את זה, תקשיבו איזה יופי, רואים את זה גם במופתים. חושב איך זה יכול לפגוע בי. שומעים במופתים, נדבר על זה בעזרת השם. במופתים שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות לעיני העם, ויאמן העם, כתוב אחרי זה. היה שם משהו מאוד מעניין. דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שימו לב, מה לעשות? שלושה מופתים. הדבר הראשון זה היה, קח את המטה ביד, כן? השיחהו ארצה, וישלחהו ארצה ויהיה לי נחש, וינס משה מפניו, ויאמר השם למשה, שלח ידך ויאחוז בזנבו, והחזיק בזנבו, וחזר להיות מטה. זה היה המופת הראשון. המופת השני היה, תכניס את היד לכיס, והוציא, ומה יוצא פתאום? היד מצורעת. מכניס את היד לכיס, מוציא, היד נקייה. אין כלום. המופת השלישי היה, ממש יד גדולה. והיה אם לא יאמינו גם לפני האותות האלה, ולא ישמעו לקולך ולקחת ממי האור, ספחת היבשה, והיו המים אשר תיקח מן האור, והיו לדם ביבשת. אז חשבתי, פשוט יש פה 3 בחינות ממש. תראה, איך הקדוש ברוך הוא הולך, בדיוק כמו אצלנו בדרגה, להאמין, להתחיל מהקל אל הכבד. אז הנה. דבר ראשון, היה משהו שזה אמונה, ודאי, כי הוא אומר, אבל הוא נותן למשה, שירגיש שכאילו גם הוא עושה משהו. כי הוא אומר לו, תחזיק. אז עם ישראל רואים שזו אמונה מהסוג שאנחנו משותפים ביחד. אתה קרוב אליי, אבל גם אתה עושה משהו. זה אמונה במצב הכי פשוט. כאילו, אבל גם אני מחזיק, משה מחזיק את הנחש, אולי האחיזה שלו עושה משהו, כן? הקדוש ברוך הוא עושה, אבל האחיזה, ביחד עם האחיזה שלו, אומר לו, תאחוז, האחיזה שלו, הוא לוקח את זה, נהפך לנחש, אחרי זה הוא לוקח את זה ביד, זה נהפך לחזרה למטה. פעולה שנייה, זה משהו כבר יותר גבוה, אמונה בדרגה יותר גבוהה. למה? כי פה הוא לא אומר לו לאחוז, רק להכניס יד לכיס. פחות מלאחוז. רק תכניס יד בכיס, תוציא. זה כבר אמונה בדרגה שנייה. אבל יש את האמונה בדרגה השלישית שאתה כבר לא עושה כלום, וממש אתה רואה בורא עולם. מי שלא אומר אחרי זה בורא עולם הוא מסכן. אין כזה דבר. אני לא נגעתי, לא מתקרב, לא רואה, לא כלום. מרים דם ונהפך למים.
אני לא עשיתי, לא קשור אליי, לא ליד שלי, לא כלום. זה כבר משהו הכי גבוה. וככה זה צריך להיות באמונה. זה הולך, אתה צריך לחיות, כמו שאמרת, כל הזמן לדרבן, כל הזמן, ועולה מהקל אל הכבד, ונכנס עמוק, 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 כמה עד שבסוף אתה רואה ממש אין כלום, אין כלום, אין כלום, הכל זה רק מהקדוש ברוך הוא. נקודה אחרונה, וזה כל כך יפה, מסודר במטה והנחש, הצרעת ביד, ואחרי זה המים ודם, שזה ממש כלום, היהודי לא עושה כלום, כלום, לא, האדם לא עושה כלום, משה לא נגע, לא התקרב. עכשיו נראה נקודה אחרונה ונקודה של בן אדם לחברו. שימו לב, בתחילת הפרשה כתוב שהיו שני אנשים עיוורים, בזה אני גומר, שני אנשים עיוורים ניצים. ומה אמר להם משה? ויאמר לרשע, למה תכה רעך, נכון? הנה. ולרשע אמר השם. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עיוורים ניצים, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך לישר שופט עלינו? על הרגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? הם הלכו לגלות בלשון הרע, אז שני אנשים עיוורים ניצים, שמשה הרג את המצרי. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. מי היו שני האנשים העיוורים האלו? דתן ואבירם. וברש"י מוסיף עוד משפט. הם שהותירו מן המן. מה זה? מה הקשר? נכון, זה היה הם, אבל למה צריך להגיד את זה פה? פה אנחנו רואים רק רשע, פה אנחנו רואים רק רשע. למה תכה רעך? רשע, לא מרימים. אין בן אדם לחברו, בסוף גם אין אמונה. בסוף גם פורדים בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא השאיר, אמר לא להסיר, והם השאירו, שמה במן. תדעו לכם, מתחילים במכות. מתחילים בין אדם לחברו. לא אוהבים את השני, מתחילים איתו מכות, בסוף מי יודע לאיפה זה מגיע? זה מגיע לחוסר אמונה בקדוש ברוך הוא. הם שהותירו מהמן, ובסוף הפרשה מה כתוב עליהם? הנה. ויפגעו את משה ואהרון. משה ואהרון באו לפרעה להוציא אותו, הקדוש ברוך הוא אמר להם להוציא את עם ישראל. באו. מי זה ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם בצאתם מאת פרעה? מי זה? כן? בישראל? מה? ויפגעו את משה ואהרון ניצבים לקראתם, ואת אהרון ניצבים לקראתם בצאתם מאת פרעה, ואמרו עליהם, ירא השם עליכם וישפוט, אשר יבשתם את ריחנו בעיני פרעה, בעיני עבדיו, לתת חרב בידם להרגנו. מה אתם מבקשים להוציא? הם עמדו עם שלטים, ואמרו, בוז משה ואהרון. עשו הפגנה ביציאה מהארמון של פרעה, עמדו עם שלטים, דתן ואבירם, ואמרו, בוז, בוז, אלה האנשים שעושים לנו צרות. חייבים לטפל בהם. ארגנו הפגנה. מה, שמאלני? נגד משה ואהרון. שקט. אוי, נג'איר, זה מגיע ל... שומעים אותך. זה מגיע, הם עשו הפגנה. נגד משה ואהרון. מי עשה את זה? דתן ואבירם. איפה הכל התחיל? מה אתם מבקשים מפרעה לצאת? תראה, רק הוא עשה לנו עכשיו עבודה יותר קשה בגלל שאתם מבקשים לצאת. הוא אומר לו, תחפשו גם תבן, עד עכשיו סיפקו לנו, עכשיו לא נותן לנו. איפה הכל התחיל? מי עשה את זה? מי פה פתאום מזלזל במנהיגים של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא אמר להם? ואתה עומד עם שלטים נגדם? מי זה האנשים האלה? דתן ואבירם, רש"י אומר, זה דתן ואבירם. איפה הכל התחיל? אין בן אדם לחברו, בסוף גם אין בן אדם למקום. חד משמעית, בסוף גם פוגעים במנהיגים של גדולי ישראל. בסוף גם עושים הפגנות נגד משה ואהרון. עומדים עם שלטים נגד משה ואהרון. שאהרון עושים את העבודה של הקדוש ברוך הוא, והם יוצאים נגדם. בסוף משאירים מהמן. בסוף, רחמנא ליצלן, פוגעים בקדוש ברוך הוא. איפה הכל התחיל? שאין בן אדם לחברו. מוריי ורבותיי, כמה צריך להתחזק בבן אדם לחברו, והכל זה קשור, כל הסיפור, עוד מעט נגיד את הסיכום. אבל כמה זה קשור? הרב שך, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מבקש, מוריי ורבותיי, מביא מאיזה ישיבה קטנה בבני ברק, ישיבה של בחורים, בגילאי 13 עד 17, כן? ניגש לראש הישיבה, אני רוצה לממן אברך לאחד התלמידים פה. כל חודש יבוא אליי הביתה לקבל מהמשכורת. שילמד עם תלמיד מהישיבה. הזה והזה.
אמר הראש ישיבה, בשמחה אני אשיג אברך, הוא יבוא כל חודש אל הרב לקחת את הכסף. וככה היה כל חודש אותו אברך בא, הכל בסדר, אביחי, זה אני אומר כמה דקות. כל חודש בא ולוקח את הכסף, יום אחד הגיע ראש חודש, הוא נכנס לבית של הרב שך, והרב שך היה עסוק, ישב עם אנשים, או כבר היה מנהיג הדור, ישב עם אנשים, אז הרב שך לא ידע שהוא הגיע, אבל העוזרים שם אמרו לו, מה אתה צריך? הוא אמר, הרב שך צריך אותי, לא אני צריך אותו, הוא צריך להבין, הוא ביקש שאני אבוא, לא, אני לא צריך, אני אלך. אבל אמרו לו, עכשיו אי אפשר, תבוא פעם אחרת. טוב, אז הוא בא פעם אחרת, הוא בא שבוע אחרי זה, והרב שך אמר לו, איפה היית בראש חודש? דאגתי, למה לא באת? הוא אומר, באתי, אבל לא נתנו לי להיכנס. אז הרב שך בכה איתו, מה זה לא נתנו לך להיכנס? אני חייב לך לתת ביומו תיתן שכרו. אני מבקש ממך מאוד סליחה, כן? אבל, אז הוא הרגיש שהרב שך כזה ממש מרגיש אותו עכשיו, אז הוא אמר, עכשיו אני אוריד את הפאנץ'. אני רוצה, כבוד הרב, מה אכפת לרב מהתלמיד הזה שעד כדי כך כל חודש? הרב קורא לי, הרי זה לא קרוב משפחה של הרב ולא כלום, שאלנו. מה הקשר של הרב לתלמיד הזה שהרב מוסר נפש כל חודש להביא לי תשלום ללמוד איתו? אני עושה את זה באהבה ובשמחה, אבל מעניין אותי מאוד מה הרב, למה הרב ביקש? הוא הרגיש איזה שעת רצון לשאול את הרב שך, כי הרב שך הרגיש קצת לא נעים מזה שזרקו אותו, שלא זרקו אותו, אבל שאמרו לו שהוא לא יבוא, שבאותו יום אי אפשר. אז הרב שך אומר לו, אני אסביר לך, שאני הייתי לומד בשעת מלחמת העולם השנייה, אני לא יודע אם זה השנייה או ראשונה, הייתי, מה? השנייה? אתה חושב? ישבתי בעליית גג של בית כנסת ולמדתי כל הזמן, לא הייתי רחוק מהבית, לא יכלו לזה. לא, אני חושב שזה הראשונה. עם זה, עם החולצה משהו? כן, עם החולצה. זה בשנייה? כן? ולא היה לי, היה לי רק חולצה אחת, והרבה זמן, מעל שנה הייתה לי רק חולצה, הייתי חושב כל שבוע הולך לנהר, לא היה לי מחברת כביסה, לא כלום, ואפילו היא גם כבר כמעט לא נקראה ובקושי נראתה כמו חולצה נורמלית. לא היה לי. יום אחד מגיעה אישה אחת בעליית הגג ואומרת, בחור יקר, אני גרה פה בעיירה. אמרו גם שלא עושה ככה ו... כן, כדי שלא יראו, מראש שהיה קרעים בחולצה ממש. כל הזמן היה קרעים בחולצה, ואז הייתה אישה אחת שראתה בחור שיושב ולומד, כל הזמן הוגה בתורה, אולי רחוק מהבית, רחוק מהמשפחה, רחוק מהכל, אפילו לא ישיבה, לא הייתה, לא כלום, וראתה בחור ישיבה לומד, אמרה, כבוד הבחור יקר, ראיתי שאתה הולך לזה והחולצה שלך ככה נראית, אני קניתי לך 2 חולצות חדשות, כך בבקשה. 2 חולצות חדשות. כשהגעתי לארץ ונהייתי ראש ישיבה, מנהיג הדור, חיפשתי איפה אני יכול לעשות לה הכרת הטוב לאישה הזאת. היא כבר הלכה לבית עולמה. מה אני יכול לעשות לה הכרת הטוב? שמעתי שזה נין שלה. אז אני רוצה להחזיר לה הכרת הטוב שאני אשלם כל חודש לאברך שילמד איתו. אתם מבינים מה זה? מה זה בין אדם לחברו של אדם גדול? של כל יהודי ככה צריך להיות. להכניס את הבן אדם לחברו. אבל אלה מעשים של גדולים, אבל אנחנו צריכים ללמוד מזה. תראו מה שקרה לדתן ואבירם. חוסר ענק באמונה. נלחמים נגד מנהיגי ישראל. לא שומעים למשה להשאיר את המן. כבר לא שמעו לקדוש ברוך הוא, זה לא למשה. שהוא אמר לא להשאיר את המן, ולכן רש"י מדגיש את זה כבר בהתחלה. ברשע, למה תכה רעך שמה? כי אם זה מתחיל בבין אדם לחברו, אין מידות טובות. אז כבר יכול לגוע, השם ישמור, להגיע, לכפור בבן אדם של המקום. מוריי ורבותיי, סיכום גדול, כל הפרשה מה שלמדנו היום. אמונה, השגחה פרטית, בין אדם לחברו. נלחמים ביצר הרע, פרעה. נלחמים במלחמה רוחנית ומלחמה גשמית. מה התשובה? כאשר יענו טוב, כן ירבה וכן יפרוץ. זה אנחנו נגיד לכל אומות העולם, וגם נגיד ליצר הרע, כמה שתיכנס בנו. לא יעזור, אנחנו נתרבה ואנחנו נפרוץ, נעשה הרבה מצוות, בצורה כזאת של מה? של ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים. של מה? עשו רק מה שבורא עולם. אנחנו קשורים לבורא עולם, אנחנו מוסרים את הנפש לבורא עולם, אנחנו מתחברים איתו, אנחנו נהיים ממש
חיים אותו כל רגע ורגע. הוא בתוך הגוף שלנו. נותנים להחזיק במושכות לנשמה, כמו שאמרנו. הנשמה תחזיק במושכות, לא הגוף. זה הפתרון נגד כל הפרעושים, שהם גם היצר הרע וגם האנטישמים שבדור שלנו, שנלחמים בנו. אנחנו אומרים לכולם, גם ליצר הרע וגם להם, לאנטישמים האלו, ותדעו לכם זה עד היום. כאשר תענו אותנו לא יעזור לכם. כן נרבה וכן נפרוץ. במה? נרבה ונפרוץ. באהבת השם, בבין אדם לחברו, בחיבור של כולנו ביחד, באחדות חזקה, באהבה, אחווה, שלום ורעות, ואז בטוח שננצח, ובעזרת השם נלך במהרה, עוד בקרוב ממש, לבניין בית המקדש, כולנו ביחד. בעזרת השם בקרוב, כולנו ביחד בבית המקדש, במהרה בימינו, אמן ואמן.